לאורך כל החיים לימדו אותנו לתת ולקבל. כולנו שמענו ולמדנו שחשוב לתת כדי לקבל. נכון, אבל לעתים קבלה של דבר מסוים מתפרשת בציבור כסוג של נזקקות או חולשה. כמה פעמים סירבתם מתוך נימוס על דבר מסוים, במסעדה, בית קפה וכו'. שאנשים רצו לשלם במקומכם ואתם מתוך כבוד הנחתם את חלקכם על השולחן ואמרתם, מה פתאום? לא צריך. אין ספור הדוגמאות בהם אנשים מסרבים לקבלה של דבר מסוים כי לא נעים להם או כי לא זקוקים לזה. פעמים כה רבות עמדתי במצבים שבהם הוצאו לי דברים מסוימים שלא ממש הייתי זקוק להם. לדוגמה, אמי היקרה דואגת תמיד שיצא מביתה בידיים מלאות. בעבר הייתי מסרב לחלק מהדברים מחוסר צורך בהם, אך כיום אני מקבל הכל ומכיר טובה על כך. משמעות הנכונות לקבל דבר מסוים או כסף מראה על יכולת קבלה של האדם. אם אדם אינו מסוגל לקבל דבר מה מאדם אחר, זה מתפרש כחוסר רצון ויכולת לקבל, ובהתאם לכך היקום יפעל. ללמוד לקבל זה גם לעשות את הפעולה שאני עשיתי בתרחיש המתואר. לפני שנתיים טיילתי עם חברתי לשעבר בטיילת, לא רחוק מביתי, כשלפתע צדו עיניי מטבע של 10 אגורות מונח על קצה המדרכה. מה אתם הייתם עושים אם הייתם רואים מטבע של 10 אגורות על המדרכה? הייתם מרימים? סביר להניח שרובכם לא היו מרימים. איזה טעות. חוקי היקום לא מבחינים בין אגורה אחת או שקל אחד לבין מיליון שקל. כולם נמצאים באותו תדר של אנרגיה. לכן אם לא תרימו את 10 אגורות האלה, זה יתפרש על ידי היקום כהיעדר הערכה לכסף מצדכם. כפי שכבר תיארתם לעצמכם, ניגשתי והרמתי את המטבע של 10 האגורות מקצה המדרכה על אף המבטים המשתוממים של חברתי שמיד דרשה הסברים. בכל פעם נדהמתי לגלות שכמעט הכל מבוסס על פיזיקה. כן, פיזיקה. מכל אין ספור המקורות המידע שהיו ברשותי, החלטתי לרכז את החומרים העוצמתיים ביותר, שעל פי השקפתי וניסיוני היו גם היעילים ביותר, וליצור שיטה שתהיה פשוטה, מהנה לביצוע, והכי חשוב, תביא לתוצאות מהירות. שאיפתי היא שגם אתם תהיו הבימאים והתסריטאים של סרט חייכם, ותוכלו לעשות זאת בקלות, במהירות וללא מאמץ. לרכישת הספר להפוך חלומות למציאות, אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור מתחת לסרטון. אם אהבתם את הסרטון, לחצו לייק ועל הכפתור הרשמה כמנוי.